שלום לכולם, לי קוראים עדי, ואנחנו ממשיכים במסגרת מידע, מגמת מידע ונתונים, אנחנו ממשיכים את נושא הסטטיסטיקה, והפעם אנחנו נדבר על סוגי גרפים. מה נלמד היום? אז נלמד על הצורך בגרפים, נלמד קצת על גרף עוגה, עמודות, גרף קווי, ואיך לבנות גרפים באופן נכון. אז כפי שראינו בסרטונים הקודמים, הגרפים נמצאים בעצם במודל הסטטיסטי שלנו, הם נמצאים תחת הצגת הנתונים. ובואו נתחיל, בואו נחשוב למה צריך בכלל גרפים. אז אני אתחיל בדוגמה. נניח שאני פותחת עמוד אינסטגרם, ואני מעוניינת שיהיו לי כמה שיותר עוקבים. איך אני אעשה את זה? אני בעצם אבדוק איזה פוסטים שאני מעלה צוברים הכי הרבה עוקבים. אז כל פעם שאני מעלה פוסט, אני ארשום כמה עוקבים נוספו לי. ואני מקבלת את הרשימה הארוכה הזו, שהולכת וגדלה. ואני רוצה לנפות אותה, אני רוצה להבין מה זה אומר לי, מה בעצם אנשים אוהבים לראות יותר, מה אנשים אוהבים לראות פחות, ואיך זה גורם, ואיך אני בעצם אגרום לזה שאני אצבור כמה שיותר עוקבים. אז כמו שדיברנו, אנחנו נעשה טבלת שכיחויות, שימו לב שבצד ימין יש לי את סוג הפוסט, יש לי בילוי בקניון, מסיבה, איזושהי תמונה ממסעדת המבורגרים, משפחה בחוץ, תמונה שככה רציתי לעלות. ואני בודקת כמה עוקבים התווספו לי עבור כל סוג של פוסט. עכשיו בואו תסתכלו, עשינו את טבלת השכיחויות ועל בסיסה אני בעצם בניתי איזשהו גרף. ואתם רואים שהגרף הוא מוצג באופן נורא ויזואלי, נורא ככה יותר נעים, בדרך כלל לאנשים לראות משהו גרפי, יותר מאשר נתונים יבשים, העמודה בצד ימין. אז אם אני אשאל אתכם את השאלה, איזה סוג של פוסט הביא לתוספת עוקבים גדולה יותר, איפה יהיה לכם יותר נוח להתבונן, האם בטבלה או בגרף? לדעתי בגרף. ויהיה לי הרבה יותר קל לראות שבעצם הפוסט שהביא להכי הרבה עוקבים זה בעצם פוסט של בילוי בקניון, ומכך אני יכולה להשיג שאם אני רוצה להשיג יותר עוקבים, אני אעלה אולי יותר פוסטים בסגנון של בילוי בקניון. ואיזה פוסט קיבל תוספת, איזה פוסטים קיבלו תוספת זהה של עוקבים? אז אני חושבת שלדעתי הגרף מוציג לי את התשובה הזו בצורה יותר ברורה. שימו לב שקמפינג ומשפחה בחוץ קיבלו את אותה התוספת של עוקבים. עכשיו, חשוב לי שתשימו לב שטבלת השכיחויות מופיעה לי בערכים מהגדול לקטן, כמו שדיברנו. כמובן שבהתחלה כשאני בונה את זה, זה קצת יותר מבולגן ולא מסודר באמת באופן הזה. ועל כן, על אחת כמה וכמה, הגרפים פה נותנים לי תשובה הרבה יותר ברורה. אוקיי, אז ענינו שדרך ההצגת הנתונים נוחה ומהירה יותר, עבור גרפים. אני רוצה גם שתשימו לב, שאם אני אשאל, שנשים לב שפוסט של חברים בחוץ, לעומת פוסט של בבית, אני יכולה לראות גם את הסדרי גודל, שזה בערך פי שתיים פחות עוקבים. כלומר, אני יכולה להבחין פה גם בסדרי גודל, בצורה ויזואלית ונוחה. אז בואו נסכם, למה אני צריכה גרפים? כאשר פריטי המידע מוצגים באופן גרפי, זה משפר את יכולת קליטת המידע ועיבודו, פי כמה וכמה לדוגמה, מסייע במציאת קשרים בין פרטי המידע, ומאפשר זיהוי מהיר של חריגות של דברים כמו פוסט שקיבל הכי הרבה לייקים, פחות לייקים וכו'. סוגי תרשימים. אוקיי, אז זה יותר נכון לומר סוגי גרפים. יש לי שלושה סוגי גרפים שאתם בוודאי נתקלתם בהם ביום יום, בעיתונים וכו'. יש גרף קווי, יש גרף עמודות או שנקרא גם גרף מקלות, ויש גרף עוגה או גרף פאי. אז יש לי שלוש אופציות ואני רוצה לבחור את הגרף שיציג לי באופן הטוב ביותר את הנתונים שלי. אז איך אנחנו בוחרים גרף נכון? אנחנו מתבוננים במשתנה הבלתי תלוי. אנחנו דיברנו על משתנים תלויים ובלתי תלויים, ולכאן בדיוק זה מגיע, שמשתנה, לפי הסוג של המשתנה הבלתי תלוי, אני בוחרת את סוג הגרפים שלי. אם מדובר במשתנה בלתי תלוי שהוא מסוג בדיד,
כמו הדוגמה שהייתה לי עם סוגי פוסטים, אז אני אשתמש בגרף עמודות, או מה שנקרא גם גרף מקלות. אם אני ארצה להציג איזה שהם נתונים רציפים, אני אשתמש בגרף קווי. לדוגמה, שעות ביממה, בעצם איפה קיבלתי יותר עוקבים, או מספר תגובות גדול יותר לפוסטים, באיזה שעות לאורך היממה, אז אני אשתמש בגרף קווי, מכיוון ששעות, כמו שדיברנו, זה בעצם סוג נתונים על שהם רציפים. ואם אני רוצה להציג רעיון, להראות משהו מתוך שלם, לדוגמה, התפלגות טווח גילי העוקבים שלי, איזה אנשים עוקבים, איזה גילאים עוקבים אחרי יותר, אני יכולה להשתמש בגרף עוגה. ובגרף עוגה אני יכולה לראות גם את הנתונים בצורה מאוד נוחה וויזואלית. כשהשלם שלי זה סך כל העוקבים, ואז אני מפלחת אותם, מפלגת אותם, לפי הטווחי גילאים שאני בוחרת. אוקיי, אז עכשיו אתם, יש לכם משימה למיין את הכותרות של הגרפים שאתם רואים בצד ימין, לאיזה סוג גרף זה מתאים. אז תעצרו את הסרטון ותחשבו. אני אמשיך. אז איך אני פותרת שאלות כאלה? אני קודם כל מאתרת מי הגורם הבלתי תלוי שלי, אני מסווקת את הגורם שלי לגורם בדיד או רציף, ואני משייכת את זה בהתאם לגרף המתאים. אז אני סימנתי עכשיו בצהוב את הגורמים הבלתי תלויים בכל כותרת של גרף. בהתאם לזה, צירפתי את סוג המשתנה, האם הוא בדיד או רציף. לדוגמה, צבע אהוב, בדיד, אדום, כחול, ירוק, סגול. השפעת טמפרטורה על מספר המבקרים בקניון, אז הטמפרטורה שלי, כפי שראינו, זה משתנה רציף. שעות היממה זה משתנה רציף, מעמד סוציו-אקונומי משתנה בדיד, ומספר הפיצות הנמכרות מדי יום, אם אני רוצה לבחון את הנתון הזה, אז אני יכולה להתייחס אל ימים, גם כמשתנים בדידים, כל יום ביומו, אבל גם אם אני רוצה להציג רעיון של המשכיות, אני אשתמש בגרף רציף. כלומר, לפעמים יש מין מקומות, יש משתנים בלתי תלויים שאנחנו יכולים קצת לחרוג ממנהגנו ולהחליט האם זה בדיד או רציף, וזה לא תהיה טעות. התפלגות מספר הבוחרים לכל מועמד, זה חייב להיות בדיד. משך זמן מילוי בריכה, חייב להיות רציף. אבל אם אני אסתכל על מספר תאונות דרכים במשך השנים, אני יכולה להסתכל על השנים גם במובן של רציפות, אבל גם באופן בדיד, כל שנה בשנה, או שאני רוצה... אם אני רוצה להציג איזושהי המשכיות, אם אני רוצה להראות איזושהי מגמה לאורך השנים, אז אני אבחר בגרף רציף. כלומר, תלוי מה אני רוצה להציג למשתמש שלי. מספר נדבקים בקורונה בכל מדינה בעולם, מדינות, זה משתנה בדיד. עוד משהו שאני ככה אחזור עליו ואראה לכם שאפשר להשתמש בכל מיני גרפים לפעמים, זה... כשמציגים החזאים את מזג האוויר ואת הטמפרטורות במהלך השבוע, תשימו לב שהימים שם הם לא משתנה בדיד, הם מתייחסים לזה כמשתנה רציף, כי הם רוצים להראות מגמה מה הולך לקרות במהלך השבוע ואיזה שינויים צפויים לנו. אוקיי, אז כמו שאמרתי, התאמתי לכל סוג משתנה את הגרף המתאים שלו, גרף קווי או גרף עמודות. אני ממשיכה. אוקיי, בואו נראה. האם אתם יודעים מה רוצים להציג לי כאן? אז יש פה בעיה בגרף הזה, ואחת הבעיות זה שחסרה כותרת. כל גרף חייבת להיות איזושהי כותרת, כדי שהמשתמש יבין מה הוא קורא פה, ובנוסף לזה, בכל כותרת חייב להיות הגורם התלוי והגורם הבלתי תלוי, הקשר ביניהם. מה הבעיה בגרף הזה? פה יש אגב כותרת, שימו לב, יש לי את המשתנה התלוי והמשתנה הבלתי תלוי, אבל אני לא יודעת מה הם המספרים האלה. מה זה אומר? זה בשני, זה טמפרטורת סביבה, האם זה במעלות צלזיוס, האם זה בפרנהייט? אני צריכה שיהיה לי טמפרטורה ושיהיה רשום ממש את הכותרות של הצירים שלי, ציר X וציר Y. גם נהוג לרשום בסוגריים את הערכים, לדוגמה טמפרטורה, נהוג לרשום בסוגריים במעלות צלזיוס.
אוקיי. אופן הצגת גרף. שימו לב, אני חייבת שתהיה לי כותרת שמכילה את המשתנה הבלתי תלוי והתלוי. אני צריכה תת כותרת על ציר X גורם הבלתי תלוי, ותת כותרת על ציר Y גורם תלוי. שימו לב כמה זה חשוב מלכתחילה לסווג את הנתונים שלי לגורם תלוי ובלתי תלוי, כי אז יהיה לי הרבה יותר קל לבנות את הגרפים שלי. וחשוב מאוד, הפורמט הדי סטנדרטי באופיס זה שכיוון הצירים הוא מימין לשמאל, אנחנו חייבים לשנות את כיוון הציר X משמאל לימין. אוקיי, ואם אשאל אתכם שאלות עכשיו על הגרף הזה שנראה תקין, מהי כותרת הגרף? מספר התגובות לפוסטים לאורך שעות היממה? מי הוא הגורם הבלתי תלוי? נורא קל לזהות, כי יש פורמט קבוע שזה תמיד על ציר ה-X, שעה, ומי הוא הגורם התלוי? מספר התגובות. אז מה למדנו היום? הצורך בתרשמים על גרף עוגה, על גרף עמודות, על גרף קווי, ואיך מציגים באופן נכון גרפים. והמשימה שלכם, לכל גרף עוגה עמודות קווי, תחשבו על איזושהי שאלת חקר שתתאים לכל אחד מן הגרפים. ומשימה שנייה, זה בעצם משימת חקר עבורכם, תציירו איזשהו גרף מתאים שייצג את מספר הפעמים שאתם נכנסתם לאינסטגרם או לרשת חברתית אחרת במהלך שעות היום. תציגו את הגרף הזה בכיתה, זה יכול להיות מאוד מעניין, להשוו את התשובות עם חבריכם, ושימו לב שאתם מקפידים על כותרת, על תתי כותרת, על בניית גרף עם קנה מידה מתאים, וחישבו אילו מסקנות אתם יכולים להפיק מהגרף אותו יצרתם. בהצלחה!